המציג אינו רופא. לא כולל מע"מ. שיחה מועברת לתא הקולי. דתות למצב אוטומטי. מבצעים במחלקת הבשר. זה לא כמו שזה נראה. מקשים פעילים. כשר פרווה? ברשות החניה. צבע מאכל צהוב סנסטי 122? זכר צדיק לברכה. אני אוהבת אותך. 83% כותנה. שיחת חינם, אין הודעות. דואר רשום לחפש בנפרד. לשמור בקירור. חותמת קופה. עלול להכיל גלוטן. טעות לעולם חוזרת. ידידותי לסביבה. אזהרה. כאן לא מודיעין. יש לעיין בעלון הצרכן לפני השימוש. שמחנו לקבל פנייתך, אך לא נוכל לענות. אנו מצטערים על ההמתנה. תשלום קנס? אפשר להישאר חברים. המחנה הוא ביתך. חייב בפיקדון. שירות לקוחות. שילמו לפקודה. יתרה קודמת. סכום לתשלום. אין צורך בבול. זה לא משהו בח. המציג לא רופא. לא כולל מע"מ. השיחה מועברת לתא הקולי. דלתות למצב אוטומטי. מבצעים במחלקת הבשר. זה לא כמו שזה... המקשים פעילים. כשר פרווה. רשות החניה. צבע מאכל צהוב סנסטי 122. זכר צדיק לברכה. אני אוהבת אותך. 83% כותנה. שיחת חינם אין הודעות. דואר רשום. לחפש בנפרד. לשמור בקירור. חותמת קופה. עלול להכיל גלוטן. טעות לעולם חוזרת. ידידותי לסביבה. אזהרה? כאן לא מודיעין. יש לעיין בעלון הצרכן לפני השימוש. אנחנו לקבל פנייתך, אך לא נוכל ליהנות. אנו מצטערים על ההמתנה. תשלום קנס. אפשר להישאר חברים. המחנה הוא ביתך. חייב בפיקדון. שירות לקוחות. שלמו לפקודה. יתרה קודמת. סכום לתשלום. אין צורך בבול. לא משהו בח. המציג אינו רופא. לא כולל מע"מ. השיחה מועברת לתא הקולי. דלתות למצב אוטומטי. מבצעים במחלקת הבשר. זה לא כמו שזה נראה. המקשים פעילים. כשר פרווה. רשות החניה. צבע מאכל צהוב סנסטי 122. זכר צדיק לברכה. אני אוהבת אותך. 83% כותנה. שיחת חינם אין הודעות. דואר רשום. נחפש בנפרד. לשמור בקירור. חותמת קופה. עלול להכיל גלוטן. טעות לעולם חוזרת. ידידותי לסביבה. כאן לא מודיעין. שהנאות צריכה לפני השימוש. שמחנו לקבל פנייתך, אך לא נוכל לענות. אנו מצטערים על ההמתנה. תשלום קנס. אפשר להישאר חברים. המחנה הוא ביתך. חייב בפיקדון. שירות לקוחות. שלמו לפקודה. יתרה קודמת. סכום לתשלום. אין צורך בבול. זה לא משהו בח.